כשאת אומרת לו למה את מתכוונת, למה את מתכוונת, כשאת אומרת לו, האם הלא הוא לא, ובאמת אולי הוא רק אולי אך לא כעת, או שהלא הוא רק עוד לא, אולי הוא או אולי הוא בו. כשאת אומרת לו כל כך בכן, שהוא נשמע לי עוד יותר מזמין מכן. כשאת אומרת לו אני כבר לא יודע, בולבל הוא משתגע, כשאת אומרת לו, כי אם אומר היא לא רוצה ממש, אולי מחר תכריזי הוא חלש, זה גבר זה, זה סתם קטין, שומע לו ומאמין, כי אם אלך אולי תאמרי חבל, אם אשאר אולי תגידי מנובל. עכשיו אולי זה הוא בעצם לו, כי אם היו אומרים רק לא וכן, אז מה בכלל היה נשאר פה מעניין. כשאת אומרת לו למה את מתכוונת, למה את מתחננת, כשאת אומרת לו, אין איך רוצה בכלל בכלל, הגידי להסתלק כבר וחסל, הגידי די, עוף מפה, רק אל נא אל תגידי לא. את אומרת לו כל כך בכן, שהוא נשמע לי עוד יותר מזמין מכן.